פינת המבקרת היומית, והיום נמצאת איתנו נוגית אלטשולר, מנהלת תוכניות חינוך ופרויקטים מיוחדים בסינמטק חיפה. ערב טוב לך. ערב טוב. מה את הולכת להמליץ לנו? ראשית, סרט נפלא, הזדמנות חד פעמית לראות אותו על המסך הגדול, הוגו. הסרט האחרון שביים הבמאי הנפלא מרטין סקורסזה. מדהים. כן, סרט באמת מדהים, מרגש, על אהבת קולנוע. סרט שמיועד לכל המשפחה. למרות שמרטין סקורסזה מזוהה עם סרטים אלימים. קצת יותר מאפיה, נכון? כן, אנחנו זוכרים את נהג מונית למשל, כנופיות ניו יורק, החבר'ה הטובים, ובכל זאת הוא עשה פעם סרט שמדבר אל כולם, לילדים, גם לגדולים, סרט שכולו אהבה גדולה לתולדות הקולנוע, להיסטוריה של הקולנוע, מרגש, מהפנט, מלא רבדים, שאפשר להתייחס בכלל אל הסרט הזה כאל חידה אחת גדולה של בקיאות בהיסטוריה של הקולנוע. כמה כוכבים תתני לסרט שכזה? 4.5 כוכבים. על מה אנחנו מורידים חצי? ממליצה לכולם. אני חושבת שמעט סצנות מרדפים שהן קצת מיותרות, שמיועדות לילדים. אני חושבת שהפעם סקורסזה ניסה למשוך אליו את הילדים, וללא צורך. הסרט מקסים, משוחק נפלא, מסופר נפלא. לא היה צריך. יש עוד סרט או דבר נוסף אחר? אנחנו נעבור לסרט עם ספר, שזה בעצם ערב השקה לספרה החדש של שרה בלאו, שהיא עיתונאית וסופרת. הספר הוא נערות למופת. סרט מבריק ומטלטל על התבגרות של ילדה דתייה באולפנה בבני ברק. ומתוך ההיכרות מאוד אישית של שרה בלאו עם החברה הדתית-לאומית של בני ברק, היא הצליחה לסגור חשבונות עם החינוך, עם המיתוסים שעליהם מתחנכים שם. זה בעצם ספר שהפך לסרט, נכון? לא, הספר ממש חדש. זה לא קשור, אין סרט, זה ספר. יש סרט אחרי שיחה איתה, בנינו ערב שבו מראיינת את שרה, כן, את שרה מראיינת אפרת שלום דנון, שביימה סרט על שתי נשים חרדיות, שרוצות ליצור קולנוע, ובניגוד לכל הסיכויים גם מצליחות ליצור קולנוע לנשים, רק נשים צופות בסרטים שלהם, בחברה חרדית שמתנגדת לסרטים ולקולנוע. כמה כוכבים? את הכוכבים נתתי הפעם לספר, שהוא ספר חדש, 5 כוכבים, מטלטל, מבריק, מסעיר, ממליצה. צריך לקרוא, ואנחנו מסיימים עם אייטם נוסף? עם הקרנת טרום בכורה לסרט חדש של שמי זרחין. שמי זרחין הוא תמיד חגיגה של אהבה גדולה לאנשים ולדמויות, לבריות. גם הסרט הזה מתרחש בטבריה, כמו הסרט הקודם אביב אהובתי. אסי לוי משחקת גם בסרט הזה. שהיא נפלאה. היא נפלאה, ויחד איתה נפלאים אחרים, ישראל קטורזה ונעמה שטרית, משה איב, גדרור קרן, מי לא באמת. כן. ואפילו הגשה שייקל לוי בתפקיד עצמו. אפשר כאן לעשות חידון לקהל ולחשוב מאיפה השם לסרט, העולם מצחיק. אז צוחקים. וכוכבים? 4.5. יפה. נוגית אלטשולר, תודה רבה שבאת לאולפן. תודה לך. תמשיכי להמליץ ואנחנו נקשיב לך. עד כאן.